הם באים להתפלל בקבר ושהם יוצאים, פשוט שוטר פלסטיני. למרות כל עורכי הדין של האצ"ל, ובסופו של דבר הוא נתלה. הוא היה מהרוגי המלכות, אני חושב שהראשון שהבריטים תלו. הוא כותב, והאויב, זה סיור שלם, מסונבר, הוא לא יכול לזה. זה בסך הכל, זה כמה שעות להשאיר את המציאות הזאת. שמש בגבעון דום, זה היה מה שקרה. כן, רק זה היה בבית חורון. נכון, ודאי, נכון, זה לא פה, אני רק אומר מבחינת האסטרולוגית. המופע הזה הוא לא כל כך נדיר, כי הירח... אכלתי ירים כבשי, שתיתי ימים חלבי, אכלו רעים, שתו ושחרו דודים, אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק, התחילי אחותי רעייתי. באתי לגמי וזה באמת לשמחתנו שאנחנו מקבלים את היינות ואת הענבים האיכותיים ביותר. כמה בדרך כלל לדונם כמה מוצאים באדמה רגילה? ענבים יכולים, ענבים שאנחנו מגדלים אותם יכולים להוציא 3.5 טון לדונם. אנחנו לדונם, ואנחנו מגדלים פה עד טון לדונם. ועוד שאנחנו בוחרים... באתי לגדל